רגעון, תראה אותה רוקדת, לא הולכת לראשון, היא אוהבת רגעון, דון, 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 דון. תראה אותה רוקדת, לא הולכת לראשון, היא אוהבת דון, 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 סולה, סולה, ברכבות אוהבת סולה, ואיך שאוהבת סולה, סולה. מחר סוגר מעלי, וגורמי בבלי, רצח בליכות, קבלי, האומי חבלי, האומי למעלה קבלי, שתמצא פתרון. נרגלת תראות אחרי הולכת למשכני תראה אותה רוקדת והולכת לראשון אוהבת דון תן לה יאללה